תודה חברי פרופסור פלד, רופא יקר, נאמן וחייכן. תודה לכל אחת ואחד שעזרו לי לנצח באתגר מלחמה על המחלה. תודה מיוחדת לאורית שליוותה, טיפלה בי באהבה. תודה לבנים נועם ועומר, לאמא שולה וססי האהובות, על כל העזרה באהבה. תודה לאמא, אבא וכל המשפחה. תודה לפול טיילור על החברות. תודה לדוד שורקי עבור ידידות. תודה מיוחדת לפרחן חנן נעמה וכל משפחתי בשבט רשיידה במדבר על התמיכה ודאגה תמידית. תודה גם לחבריי שניר ודני רצבי ועוד חברים רבים. תודה לכוח החי בגופי, מחיה ומרפא אותי. מודה גם לעצמי על אהבת ושמחת החיים, בכוחם עברתי בשירה. תודה מיוחדת למורה הנפלא פרם רוואט, שחיבר אותי במתנה לרוח הטובה, לניגון ביפי השקט, לעין הפקוחה, למעיין הנובע. הודיה להודיה, לשכינת הילה בנשמתי. תודה לטוב האל השופע. תודה, תודה, תודה. היום זה 81 שנה. ירון ימיני.